תשמעו פשט נפלא שראיתי היום. גם הכתב סופר אומר את זה, הבן של החתם סופר. דרך אגב, אם כבר דיברתי על הכתב סופר, כעת אני נזכר שאבא שלו, החתם סופר, באו ואמרו לו, היה איזה יהודי אחד משומד ששם ישמו, שהיה פורק עול, והיה פותח את החנויות שלו בשבת, שם בפרשבורג. והחתם סופר שלח לומר לו, באו לחתם סופר ואמרו לו, הרב, זה פרצה גדולה בחומת השבת, פה בעיירה יש אחד שפותח, מה נעשה? אז החתם סופר אמר, שלח את הבן שלו, ואמר לו, הבן הגדול, לך תאמר לו, שיסגור את החנות. הלך אליו, והוא אמר לו, תלך, הרבה מים זרמו בנהר, אל תבלבל את המוח, תן לי לעשות מה שאני רוצה. חזר ואמר לאבא שלו, אמר לו, בסדר. שבת הבאה, באו ואמרו לו עוד הפעם, הרב הוא פותח את החנות. הלך החתם סופר אמר לבן שלו, תיגש ותגיד לו, תזהיר בו שלא יפתח את החנות. הוא לא שמע. שבת השלישית, הוא בפעם שבת השנייה, אז הוא כבר אמר לבן, אוי ואבוי לך אם אתה תבוא ותגיד לי לא לפתוח את החנות. אם אתה תבוא, אז אתה כבר תטעם את נחת זרועי. אז הוא אמר בשבת השלישית, אמרו לחתם סופר, הרב, הוא פותח את החנות, אבל הוא גם כן איים. אז הוא אמר לו, הוא שלח כבר את שני הבנים שלו, את הכתב סופר, הבן הכתב סופר, זה היה ממשיך דרכו של החתם סופר, אחרי הוא ישב שם בפרשבורג, בעיירה שם, שלח אותו ואת אחיו, עוד אח, תלכו אליו ותתרו בו, ולפני שתתרו בו תגידו לו, שאם הוא יפגע בך לרעה, הוא לא יצא מהחנות חי. ככה אמר החתם סופר, תאמרו לו. הם הלכו ואמרו לו, הוא הרים את היד והוא עיקה את הכתב סופר, נתן לו סתירה, והוא לא יצא חי מהחנות, הוא נפח את נשמתו בחנות באותה השבת, בתהום כל העיר. החתם סופר היה איש אלוקים קדוש, איש אלוקים. החתם סופר? החתם סופר. הוא עיקה את הכתב סופר, אבל החתם סופר אמר, תלך תגיד לו. היה איש אלוקים, אחי אמר לי, שלפני שהוא היה בציון של החתם סופר, אמר לי, הוא קיבל כאילו הזמנה לבוא לחתם סופר. אמר, אני חולם שאני נמצא, אמר, אני אף פעם לא הייתי שם. ואני בחלום רואה שאני נמצא עם קבוצה, ואנחנו נמצאים סמוך לציון של החתם סופר. תמיד הוא היה לומד המון בתורה של החתם סופר, תורת משה, יש לו ספר חידושי חתם סופר, היה לומד המון. אומר, אני בחלום ככה חולם, אני אומר לקבוצה, בואו נלך. סיימנו עם הציון של החתם סופר, אמרתי להם, בואו נלך עכשיו לציון של הכתב סופר. הם באותו החלקה, אבל לא צמודים אחד ליד השני. הוא אומר, התעוררתי בבוקר, זכרתי את החלום, ברור. תקופה קצרה אחרי זה, הוא טס לשם, להונגריה. הוא אומר, ובמציאות, כאילו זה בחלום. החלום כמו במציאות. אף פעם לא הייתי שם, ואני, מה שייך לדמיין, זה כאילו אפלה ופלה.